ערב טוב לכולם, סלחיר לג'מיע. אני יוסף, אני היסטוריון. אבל לפני שאני אתחיל, הרשו לי רק להתייחס לכמה דברים שהם כל כך חשובים לכם, עיתונאים לשלום או עיתונות לשלום. יש מונחים שהם כל כך חשובים כהיסטוריה. וכשאני אומר היסטוריה, אני מתכוון לאירוע, להיסטורי. זה יכול להיות יום הולדת, זה יכול להיות מלחמה, הכרזת העצמאות, מה שאתם, אני מיפו, מה שאתם, כל אחד ברצון שלו. מונח שני שהוא כל כך חשוב הוא הנרטיב, והתחלנו בנרטיב אחד. נקודה שלישית והיא כל כך חשובה, שימו לב, כל הנושא הזה של מדינת לאום, או מדינות מודרניות בכלל, הם הגיעו כרעיון, ואז קמה למדינה. אבל המדינה הייתה חייבת לעצב זהות מסוימת, בגדי שאותו זכח, שהוא מוצב, המדינה החליטה ככה, יצרה דבר שנקרא זיכרון קולקטיבי. בסופו של דבר, אם שמתם לב, במיוחד החבר'ה היהודים פה, החבר'ה הפלסטינים שנמצאים פה, עברו על שקופיות של זיכרון קולקטיבי ליהודים. החבר'ה הפלסטינים, תאמינו לי, לא נפתעו, כי הם מכירים את זה טוב מאוד, אם זה בספרי ההיסטוריה, או אם זה בחדשות, או אם זה בחיי היום-יום. אז מה היה לנו? היה לנו היסטוריה, נרטיב, זיכרון קולקטיבי. אבל יש לזיכרון הקולקטיבי, הזיכרון הקולקטיבי הוא כמו מטבע. יש עוד צד שבדיוק הוזכר לפני מספר דקות, ההשקעה. הרי בו של דבר, שני הנרטיבים מתנגשים. למה? כי אם אתם תנסו לחקור מבחינה אישית, מי הם החוקרים שדיברו, אנחנו נגיע ל... גילנר והנדרסון, אבל היה עוד אחד שקראו לו אנטוני סמית. אנטוני סמית בדיוק מדבר על הדבר הזה. שני הנרטיבים פה, כל אחד מנסה, בגלל שיש לנו משהו משותף, וזאת, בשביל אחד רוצה להוכיח איך שהוא היה עוד קודם לכן. ופתאום אני חוזר אחורנית, ואת זה ראינו, למאה החמישית, למאה ה-14, למאה... מנסים להראות לצד השני שאני הייתי כאן קודם, ופתאום יש לנו גברים, ויש לנו גברים של קדושים, וכל אחד לוקח את זה לצד שלו. אבל למה נושא הנרטיב ושני הנרטיבים כל כך חשובים, ובמיוחד לכם, אתם נעים, ברגע שהפוליטיקאים ניסו את התותחים, ואת הרובים ואת הפצצות וגרמו עוול, ואף אחד לא יכול לומר שמדינות לא גרמו עוול, אתם השתמשתם בעת, או אתם תשתמשו בעת, בשביל לחשוף את הנרטיב האחר. עיתונאי טוב, ולפני שאני אתחיל לדבר על הנרטיב הפלסטיני, הוא לא רק זה העיתונאי שבעת שלו יאפשר לקורא משהו שנקרא סימפתיה. סימפתיה זה טוב, אוקיי, אבל בסימפתיה יש משהו מאוד טריקי פה. כי אתה תרגיש שהצד האחר הוא מסכן. לא. הנרטיב הפלסטינים, אנחנו לא מסכנים. אז מה שאנחנו הולכים לעשות היום, ואם אתם תשתמשו בזה בתור עיתונאים, אתם תגיעו לרמה הכי גבוהה. לפחות, זה מה שאני חושב. אמפתיה. גם אם המילים שלי לא יהיו פוגעניות או לא תאהבו אותם, בואו ננסה במשך 30 דקות או פחות
שים את עצמנו בתוך הנעליים של אותם פלסטינים, ולהבין מה שקורה כאן. באחד השקופיות הופיע כאן שהייתה אדמה או הייתה שממה, אז ברצונכם אני אראה לכם סרטון שמי שהפיק את הסרט הזה הם לא הפלסטינים והם לא הערבים ולא נאסר ולא חסן ולא עומר ולא אחמד. מי שהפיק את הסרטון הזה זה בעצם אחים מצרפת, אחים לומייר, אלה שהגיעו והתחילו עם תעשיית הקולנוע, ובפעם הראשונה שבאו לצלם הם צילמו כאן. ברשותך, את יכולה בבקשה להעלות את הסרטון מהשנייה ה-50 אם יש אפשרות, או השנייה ה-45 ברשותך, בואו נסתכל. Vingt plus tard, les débuts du cinématographe. Les opérateurs des frères Lumière sont à la gare de Jérusalem. C'est la première image filmée de la Palestine. La caméra est maintenant à l'intérieur des murailles, et voici ce qu'elle découvre. Une société qui ressemble à celle du Caire, de Damas ou de Beyrouth, dans une ville arabe presque comme les autres. À la fin du 19e siècle, il y a 500 000 habitants en Palestine. 30 000 vivent à Jérusalem. Une femme voilée. Elle est musulmane sunnite, la religion majoritaire. Un juif orthodoxe. Lui aussi, il cache son visage devant la caméra. Il est pop, arménien. Tous les rites chrétiens ont leur église dans la ville sainte. Les lieux saints des trois religions sont rassemblés sur quelques centaines de mètres. של אחים לומייר, באו וצילמו פה בארץ. עכשיו, חשוב להדגיש שיהודים תמיד היו פה בארץ. אני, כמישהו שמאמין בנרטיב הפלסטיני, תמיד היו פה יהודים בארץ, היו בחברון, בירושלים, בטבריה ובצפת. אבל במספרים מאוד מאוד נמוכים. למעשה מה שאנחנו כן ראינו את הסרטון הזה, זה סרטון שהם צילמו בפעם הראשונה מחוץ לגבולות צרפת, והם פשוט מאוד צילמו את הרכבת, שימו לב, 1896 רכבת, אני לא היו עדיין בריטים פה בארץ, הבריטים נחתו להם ב-1918 פה בארץ, או אולי לפני כן, אבל מי ש... ראינו תכנון שהיו שם רכבות, היו שווקים, היו אנשים, היו יהודים, היו ערבים, היו ארמנים. כשאני אומר ערבים, אני משלב גם נוצרים וגם מוסלמים. אנחנו ראינו אנשים פה. חיו פה אנשים. ומי שהפיק את הסרט הזה, זה שוב פעם. זה לא סרט תעלומה של פתח או חזית העממית, ולא של הלאומנים, פשוט מאוד צרפתים, שבאו והראו לנו את מה שהיה כאן. אז היו כאן אנשים, והיו פה, היה פה משטר עותומני, עוד לפני שהמהפכה של הטורקים הצעירים, ואנשים גרו פה. אני רוצה באמפתיה שלכם לחשוב איך אנשים הרגישו אז, כל הנושא של השייכות, הם פשוט מאוד הרגישו חלק גדול מהם, שזה האזור שלהם, שהם שייכים לכאן. לא מהגרים, לא מהגרי עבודה, לא פליטים, לא אנשים שברחו או ש... פשוט מאוד, הם היו אנשי המקום. נכון, מישהו יגיד לי, מה אז, אבל הם לא פלסטינים. חכו רגע. מישהו קובע מהי הזהות שלו, כמו שכל עם בעולם, יש לו את הזכות הלגיטימית, את הזכות הבסיסית להגדרה עצמית, וזה על פי החוק הבינלאומי ועל פי הנקודות של ווילסון, זכות ההגדרה עצמית. ווילסון עשה את זה ב-1916, אבל... ולכן זה זכותם, אבל מה שרציתי להגיד קודם, הרי בסופו של דבר המון מדינות בנו את הזהות שלהם
לקראת סוף המאה ה-19. לא היה גרמניה, הייתה כנה לגבי איטליה, כנה לגבי עוד מדינות, וכך גם כלפי הפלסטינים. אז מה שקורה כאן, זה נכון, הייתה עלייה ראשונה, 1882, הייתה עלייה שנייה, 1904, הם הגיעו לפה והם ראו פה אנשים. ברגע שהבריטים נכנסו והגיעה הצהרת בלפור, פה חשוב לי להבין איך, להסביר לכם איך פלסטיני חושב. נכון, אם אתה בנרטיב הציוני, אז אתה יכול להגיד, וואו, הרצל הצליח בסופו של דבר. נכון שהוא נפטר כמעט עשור לפני כן, והוא כל כך רצה שמעצמות העולם יכירו שיש דבר כזה שנקרא מדינת ישראל או בית לאומי ליהודים. אתם צריכים להבין, ברגע שהבריטים נחתו פה, וברגע שהם הכריזו על המנדט, בנרטיב הפלסטיני אנחנו רואים ארבע נקודות חשובות. הנקודה הראשונה, אנחנו הפלסטינים רואים בבריטים ככובשים. אנחנו אז לא ראינו ביהודים כובשים. אנחנו ראינו בבריטים ככובשים. וזה נקודה מאוד מאוד חשובה. אנחנו לא רואים אותם הגיעו לפה לארץ לחלק לנו בשעה 4 English tea. ראינו בהם אויב. ב', עצם זה שהם באו והכריזו על כך שהשפות הרשמיות הם אנגלית, עברית וערבית. אתם צריכים לחשוב רגע, הרי היום, ב-2020, בגלל חוק הלאום, השפה הערבית היא לא שפה רשמית. אז, ורוב האנשים מקבלים את זה, אוקיי, 18%, 16%, 20%, זה לא רשמי. אבל אז הפלסטינים היו כמעט 97%. נקודה שלישית, והיא נקודה מאוד חשובה, הצהרת בלפור. חבר'ה, לחשוב בראש של האנשים. פתאום אתה רואה מישהו שכובש אותך, והכובש הזה גם רוצה להחליט על הקמת מדינה או בית לאומי לאנשים אחרים. אתם צריכים להבין את הקונפליקט או את הקושי שבו הנרטיב הפלסטיני נמצא, או איך זה נוצר, ומאיפה מגיע הכאב הפלסטיני. נקודה רביעית, והיא נקודה מאוד מאוד חשובה, הבריטים הכירו בחיים ויצמן כישות שמייצגת את כל היהודים, אבל הם לא הכירו בישות פלסטינית. וזה נורא חשוב. במשך השנים, בוא נגיד מהצהרת בלפור, או למעשה מ-1920 עד, בוא נגיד, עד אמצע שנות ה-30, הבריטים והפלסטינים, הבריטים ואנשי היישוב, נמצאים בקונפליקט, בכל מיני אירועים. וזה הדבר העצוב, שאנחנו לא עדים לדברים האלה. מה אנחנו יודעים? אם אני פותח ספר של היסטוריה, של תלמידים שלומדים בבית ספר ממלכתי או ממלכתי דתי, אני רואה הפלסטינים, הערבים לא רצו, מאורעות יפו 1921, מאורעות ירושלים 1929, המרד הערבי, הבריטים כל הזמן ניסו. וגם כשאני קורא את הספרים של משרד החינוך בערבית, זה כנ"ל, זה אותו דבר. בואו נראה מה קרה במרד, במוראות, אנחנו קוראים לזה ת'ורה. פשוט מאוד, ברגע שיש מאבק, ויש מאבק בין, מצד אחד יש לך את הבריטים, ואחר כך יש לך את התנועה הציונית, ואז קורה סוג של התמרדות בקרב האוכלוסייה המקומית. אוקיי, אז הם הפסידו, אבל זה עדיין, זה המשיך, זה עדיין חקוק להם בראש, כי כל ההצעות שהבריטים הציעו, חשוב גם
להבין את הצד השני, וזה מאוד מאוד חשוב. זה בדיוק מה שאתם עושים יום יום, חבר'ה. כי אתם, כעתונאים, אתם שומרי הדמוקרטיה. אני לא אוהב להשתמש בביטוי הזה, כלבי הדמוקרטיה, כי זה ביטוי מגעיל. אתם אלה ששומרים על הדמוקרטיה. אתם אלה שהייתם, ואתם תשמרו על צדק. אבל אנחנו לא רואים פה צדק. אנחנו כל הזמן רואים רעיון חלוקה ושומעים את הצד הישראלי או את הצד הציוני. נכון, אנחנו שומעים שהצד הפלסטיני לא הסכים. שאלתם למה הם לא הסכימו? למה הם לא מסכימים? תדמיינו לכם, חבר'ה, אתם יודעים מה? אני אתן לכם את השקף של הנרטיב היהודי, לא השקף של הנרטיב הפלסטיני, כי אין לי. שימו לב, מיליון ומשהו אנשים פלסטינים, 600 ומשהו יהודים, 55% מהאדמות ליהודים, וזה לא משנה אם זה מדבר, או אם זה אבנים, או אם זה בוץ. היגיון, חבר'ה, איפה השוויון? איפה פה הצדק? זה נורא חשוב. עכשיו, בכדי להוכיח לכם שהיו פה חיים בתקופת הבריטים, בחיי חברה ותרבות, אני מבקש מכבודך, אם יש אפשרות לשים את השקף השני, ברשותך. אוקיי. חבר'ה, שימו לב, זה אתר, שוב פעם, זה לא אתר פלסטיני, וזה לא אתר של חמאס, ולא של חזבאללה, ולא של שום ארגון פלסטיני, או ערבי, או מוסלמי, או קומוניסט, או שמאל בכלל. זה אתר שמונחים פה סרטונים, וזה טוב אם תקחו את זה אליכם, בשביל לעשות תחקירים. אתם תראו פה המון סרטונים, סרטונים של הבריטים, עוד לפני הקמת תחנת ה-BBC, יש לנו פה, ומופיע לנו פה, תסתכלו כמה פעמים, המילה פלסטיין מופיעה לנו פה. פלסטיין טודיי, פשוט מאוד, הם באו והם צילמו. אתם תראו אפילו צילומים של אנשי היישוב, כן. אתם תראו אפילו סרטון נורא מצחיק, של כתוב שם בכותרת, נבחרת פלסטיין נגד אוסטרליה. אבל אם תסתכלו בחולצות, אתם תראו שכתוב בחולצות מקבי. שימו לב, חבר'ה, תסתכלו כמה עיתונות הייתה, ג'רייר. פה העיתונות הערבית, כתוב פה בארץ ישראל, בסדר, אוקיי, אבל אלה עיתונים פלסטינים. זה יש לנו אל-אכבר, יש לנו אל-דיפע, יש לנו את פלסטין פה. היו לנו פה עיתונים מ-1914, היו לנו עיתונים מ-1904, ואפילו לפני כן. אם אתם מסתובבים ביפו, ומגיעים לרחוב הסלסלה, או מגיעים לרחוב יפת, אתם תגלו שהיו שם בתי דפוס, עיתונים כמו פלסטין, הדיפע, אל-כרמל, ועוד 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 עיתונים. ואם שימו לב, חבר'ה, זה, אם שמתם לב, זה אתר של הספרייה הלאומית. לא הספרייה הלאומית של אבו מאזן, זה הספרייה הלאומית הישראלית. ויש שם עיתונות, ויש שם תמונות, ויש שם מאמרים, ויש שם המון דברים ופרסומות, שיוכיחו לאנשים שגרו פה אנשים. הנרטיב הפלסטיני נמצא שם גם כן. ואם אתם באמת רוצים לעשות עבודה מצוינת, תקחו לכם את אותם עיתונים ותכתבו. גם אם זה על אישה, גם אם זה על מה שתרצו, זה קיים שם. וזה העצוב פה. זה נרטיב שהוא לא מושמע. ופה זה העצוב. כי מה לעשות? בכדי לחזק את הנרטיב הציוני, השתמשו בהשכחה. כי באיזה שלב, כשיש לך זיכרון קולקטיבי, תמיד יש לך השכחה. והדוגמה הזאת היא לא רק אופיינית פה אצלנו, היא אופיינית בעוד מקומות אחרים בעולם, ולכן זה נורא נורא חשוב. בואו נמשיך, בואו נדבר על המלחמה, על הנכבה. עכשיו, המילה נכבה, אוקיי, זה בעצם הקטסטרופה הפלסטינית. נכון, כל עם יש לו את הכאב שלו, ללא שום ספק,
היהודים סבלו במאה שעברה, וקרה להם האירוע הכי אכזרי שיש. מתו 6 מיליון אנשים רק מסיבה אחת, רק בגלל שהם יהודים. כנ"ל לגבי הארמנים, כנ"ל לגבי רואנדה וברונדי שטבחו אחד בשני. כל עם יש לו את הכאב שלו. ולנו הפלסטינים יש לנו את הכאב של הנכבה. קשה לי להסביר לכם מה זה בדיוק נכבה, כי אני מבקש עכשיו שוב פעם, תיכנסו לנעליים שלי, 45, אה? מי שיותר גדול לא ייכנס. נכבה, בעיניי זה, ולהבדיל ממה שיש בשטחים, ואז תבינו אותי, תבינו את הנרטיב הפלסטיני, עד כמה הוא כואב, למרות שלא תסכימו אותי, ולמרות שתכעסו עליי, אבל זאת האמת שלי. כמו שיש לכם אמת, גם לי יש אמת. ברגע שאני מגיע למחסום, למחסום קלנדיה, אני פוגש את האחר, את החייל, או את הג'י-פורס, או הוא יפתח את לרוב המחסום פתוח, בגלל הקורונה, זה היום סגור. אני אגיע לרמאללה, אני אראה הכל בערבית, אני אשמע אנשים שמדברים בערבית, אני אראה שלטים בערבית. אבל כשאני מגיע בחזרה ליפו, ואני חוצה את המחסום ומוסר את התעודה שלי, פשוט מאוד אני חוזר למקום שהכל שם העברית. תקשיבו טוב. כשאני אומר הכל בעברית, אני לא בא ולומר לכם, אתם החבר'ה הרעים, אתם שגזלתם, נכון, היה משהו שהוא לא פייר, אבל אין לי את התחושה, אין לי את התחושה כפלסטיני, למרות שאני קשור לאדמה הזאת, שאני קיים. ואני מרגיש כל כך שקוף. כשאני חוזר, או שאני רואה שהכל בעברית, בדיוק כמו אותם קקטוסים שסימנו את הגבולות של אותם כפרים, בדיוק כמו אותם הריסות של בתים שמעליהם מתנוסס השלט קקל. בדיוק כשאני נכנס לרחובות ביפו ואני מאתר כמה מילים בערבית, ואני מאתר מכסה ביוב שכתוב עליו פלסטין, אבל במהרה זה נעלם. בעצם נכבה זה פשוט מאוד לקחת את הבן אדם, לנסות בכל הכוח, זה לא אומר משהו פיזי, אה? זה יכול להיות גם נפשי וגם נפשי, ופשוט מאוד לנסות למחוק לו את הזהות שלו. וזה כואב, חבר'ה. זה לקום ולהרגיש שאין לך זהות, יש לך מספר. בדיוק כמו, אתם זוכרים שאני ביקשתי ממכם להיכנס לנעליים שלי? בדיוק כמו המספר שנמצא מתחת לסוליה של הנעל. אני הופך להיות למספר, תחת תעודה כחולה שנקראת אזרחות ישראלית. וגם כשבני עמי ניסו להאמין בשוויון, ותמיד הם קיבלו סתירות. ואני חושב שנושא חוק הלאום גם כן עשה, הוא היה כפה כל כך חזקה. מישהו בא ואומר, הערבים פרימיטיביים, לא הבינו. תסתכלו חבר'ה, אישה ש... הייתה צלמת, אישה שהיה לה סטודיו. וזה סיפור של אישה אחת, ממאות נשים. אבל הבעיה, אנחנו לא שומעים אותם. לא בגלל שהם נשים, לא, חס וחלילה, אלא פשוט מאוד, כל דבר שיבוא ויערער על נרטיב מסוים, שהוא הנרטיב החזק, הוא הנרטיב המנצח, פשוט מאוד חייבים למחוק אותו.
וזאת הבעיה עם הנרטיב הנרטיב הישראלי אל מול הנרטיב הפלסטיני. אני אתייחס לשני דברים. מה שעצוב הוא שעד עצם היום הזה, הצד המנצח, שהוא הצד החזק, שהוא הצד שאין, לא משקפת לגביו סכנה חוץ מהקורונה, תאמינו לי, הוא מסרב להכיר בעובדה שגם לניצחון יש מחיר. והמחיר הוא כל כך פשוט, להכיר בכאב של האחר. שמענו על האום ושמענו על תוכנית החלוקה. האם הצד המנצח שכל כך שמח ורקד הורה בכיכרות שמע על החלטת האום 194 שבא ודרשו להחזיר את הפליטים? מדינת ישראל סירבה לנושא הפליטים. בואו ניכנס לחוק מבחינה חוקית, 1949. ואני לא מדבר על חוק השבות, לא, אני לא מדבר עליו. אני מדבר על החוק של האפוטרופוס, החוק של נכסי נפקדים, כששם כתוב שחור על גבי לבן, כל אחד שלא היה בבית שלו, באדמה שלו, או שהיה בארץ אויב, הוא איבד את הזכויות שלו. אנשים, גם אם רוצים לנקות את הידיים, אנשים ברחו. חבר'ה, זה נורא אנושי לברוח. הבריחה זה האנושות. כשאתה בסכנה, אתה בורח. וזה מאוד הגיוני. והדבר השני, חבל, רציתי להמשיך, אבל שרציתי לספר לכם, זה ככה. חבר'ה, אני מאמין בכם, בתור עיתונאים. היו המון עיתונאים שחשפו המון דברים. רוברט פיסק חשף את טבח סברה ושתילה. המון עיתונאים חשפו שחיתויות, אם זה בארצות הברית, אם זה באנגליה, אם זה בכל מיני מקומות. אתם עושים מלחמה למען שלום. במלחמה שלכם אין רובים ואין כדורים ואין פצצות. יש ג'ו או יש את הכפתור שאתם מדפיסים בו. ואני חושב, בגלל שאתם מתעסקים בעיתונות ובתקשורת, אתם תשפיעו הכי הרבה. תודה רבה שהקשבתם. שוקרן, יוסף. ותודה רבה לכם. שוקרן.